אנחנו עוסקים בשיעורים הללו במלאכת בישול. בשיעורים הקודמים דיברנו בהרחבה על חמישה אופנים של בישול. דיברנו על בישול בכלי ראשון שעומד על האש, על כלי ראשון שהוסר מן האש, על עירוי מכלי ראשון, על בישול בכלי שני ועל עירוי מכלי שני. היום נדבר בעזרת השם על בישול בכלי שלישי ואילך. הירעים כותב כלל שדבר שאסור להכניס לכלי שני, אסור להכניס גם לכלי שלישי שהיד צולדת בו. כי אין אנו בקיאים בדברים הרכים וקשים, מי הוא מתבשל ומי הוא שאינו מתבשל. זאת אומרת שלדעת היראים אסור להכניס לכלי שלישי את כלל המאכלים חוץ מטבלין ומשקים. וזה בגלל חשש שמא כלל המאכלים הללו הם נכללים בכלל קל ליבישול, בכלל הדברים הרכים, וגם לכלי שלישי יש כוח לבשל אותם. את הדין הזה שאסור להכניס לכלי שהיד צולדת בו את שאר המאכלים חוץ מטבלין ומשקים, מחשש שמא הם מקל ליבישול והם יתבשלו בכלי הזה שהיד צולדת בו, למדנו את החשש הזה בשיעורים הקודמים לגבי כלי שני. היום אנחנו לומדים את דעת היראים שהחשש הזה קיים גם לגבי כלי שלישי, שחוששים שמא גם כלי שלישי שהיד צולדת בו יכול לבשל את שאר המאכלים, כי אולי הם מקל ליבישול, שמים שהיד צולדת בהם יכולים לבשל אותם בכל כלי, גם בכלי שלישי. נציין שבדברי היראים יוצא שהוא אוסר להכניס את שאר המאכלים לכלי שלישי רק בגלל החשש שיש לכלי שלישי כוח לבשל אותם. אבל היראים לא אוסר להכניס אותם לכלי שלישי בגלל הטעם של נירה כמבשל. כמו שלמדנו לגבי כלי שני מדברי האדמו"ר הזקן בסימן שני י"ח סעיף י"א וסעיף י"ב, שהאיסור להכניס את שאר המאכלים לכלי שני הוא גם בגלל סיבה נוספת של נירה כמבשל. משמע שגם לדעת היראים כלי שלישי לא נראה כמבשל. רק לגבי כלי שני שייך לומר את החשש הזה של נראה כמבשל. מה הסיבה? אז אפשר להסביר את העניין כך. החשש של נראה כמבשל לגבי כלי שני לא בא לומר כפי שלומדים בפשטות שהבעיה היא בעצם זה שכאשר אדם מכניס מאכל לכלי שני נראה שהוא עושה מלוכה, נראה שהוא מבשל. לא. מהות החשש של נירה כמבשל לגבי כלי שני הוא שאנשים יקישו מזה וילמדו מזה בטעות שמותר לבשל בשבת גם בכלי ראשון שהוסר מן האש. ואם כך, לגבי כלי שני שהוא קרוב לכלי ראשון, כי הרי מילאו מים בכלי שני ישירות מהכלי ראשון, לכן חוששים שאנשים לא יבדילו בין הכלים, ואם יהיה מותר להכניס מאכלים לכלי שני, אנשים ילמדו בזה בטעות שמותר להכניס מאכלים גם לכלי ראשון שהוסר מן האש, ואז הם יעברו על איסור דאורייתא של בישול, כי כלי ראשון שהוסר מן האש והיד צולדת בו יכול בוודאי לבשל. אבל לגבי כלי שלישי, שהוא רחוק מהכלי ראשון, אין חשש שאם יתירו להכניס מאכלים לכלי שלישי, אנשים ילמדו מזה בטעות שמותר להכניס מאכלים גם לכלי ראשון שהוסר מן האש, כי כל אחד מבין שכלי שלישי הוא רחוק מהכלי ראשון, ואין קשר ביניהם. אז אי אפשר ללמוד מזה על זה. לכן לגבי כלי שלישי, לא שייך הטעם של נירה כמבשל, שאיתו שמותר איתו ללמוד מזה שמותר לבשל גם בכלי ראשון שהוסר מן האש, לכן היראים אוסר להכניס מאכלים לכלי שלישי רק בגלל חשש בישול ממש, שחוששים שלכלי שלישי שהיד צולדת בו פשוט יש כוח לבשל את שאר המאכלים הללו. על כל פנים זוהי דעת היראים, אבל רוב הפוסקים סוברים שחשש הבישול בשאר המאכלים שקיים לגבי כלי שני לא קיים לגבי כלי שלישי. ומותר לשים בכלי שלישי שהיה צולדת בו את כלל המאכלים הרגילים שלא ידוע עליהם בוודאות, שהם רכים באופן מיוחד שכלי שלישי יכול לבשל אותם. כי רק לגבי כלי שני חוששים שהוא יכול לבשל את כלל המאכלים חוץ מטבלין ומשקים, אבל לגבי כלי שלישי לא חוששים שהוא יכול לבשל אותם. מהי שיטת אדמו"ר הזקן בזה?
אז מעניין שהדמור הזה כן בסימן שני יודחס, שהוא הסימן של הלכות בישול, לא הזכיר בכלל את כלי שלישי. ובפשטות משמע מזה שהדמור הזה כן סובר, כשיטת רוב הפסקים, שרק לגבי כלי שני יש חשש שהוא יכול לבשל את שאר המאכלים, אבל לגבי כלי שלישי אין את החשש הזה. זאת אומרת שהדמור הזה כן סובר כדעת רוב הפוסקים ולא כדעת היראים. יותר מזה, בהלכות פסח, בסימן תוף נונה לפסיף למדלד, הדמור הזה כן כותב בפירוש שכלי שלישי ורביעי שהיד צולדת בו אינו עם מבשל. הדמור הזה כן דן שם לגבי כלי של חמץ שנשפח ממנו על אוכל של פסח. האם החמץ שבלוע בכלי אוסר את האוכל של פסח? הדמור הזה כן כותב שאפילו לגבי כלי שלישי ורביעי אין להקל בזה, אלא אם כן יש הפסד מרובה וכולי. למה? כי יש מחמירים אף בשאר איסורים בכל חום שהיד צולדת בו, אף שהוא כלי שלישי ורביעי, שאף שאין לו כוח לבשל, מכל מקום יש לו כוח להבליע ולהפליט, ואם כן על כל פנים בחמץ בפסח יש לנהוג כמותם, כותב שם אדמור הזקן. רואים בפירוש מנברי אדמור הזקן שלגבי הלכות בישול בשבת שאנחנו עוסקים בהם, לכלי שלישי ורביעי שהיד צולדת בו אין כוח לבשל. יוצא שאדמור הזקן סובר כדעת רוב הפוסקים ולא כדעת היראים. אלא שבפוסקים כתוב שההיתר להכניס מאכלים לכלי שלישי שהיד צולדת בו קיים רק לגבי מאכלים כאלו שהאיסור להכניס אותם לכלי שני הוא בגלל ספק וחשש שמא הם יקל ליבישול, שמא כלי שני יכול לבשל אותם, שאת החשש הזה לא חוששים בכלי שלישי. אבל מאכלים שברור שהם יקל ליבישול ורואים בעיניים שהם מתבשלים בכלי שלישי, כותבים הפוסקים שאסור להכניס אותם גם לכלי שלישי שהיה צולדת בו. כי כל מקרה של בישול שפועל תיקון בדבר, אסור לעשות אותו בשבת, ולא משנה אם זה נעשה בכלי ראשון או כלי שני או כלי שלישי. ובמילא, כאשר יודעים על דבר מסוים שהוא מתבשל בכלי שלישי, והוא נעשה ראוי לאכילה, אסור להכניס אותו גם לכלי שלישי שהיה צולדת בו, וגם לא לכלי רביעי או חמישי שהיה צולדת בו. למשל, ביצה חיה, שהיא מהדברים שנחשבים קל ליבישול, ורואים שהיא מתבשלת גם בכלי שלישי שהיה צולדת בו. על כל פנים, באופן מסוים, אסור להכניס אותה גם לכלי שלישי. ההיתר בכלי שלישי, לדעת רוב הפוסקים, זה רק לגבי דברים שאנחנו לא רואים ולא יודעים בוודאות שהם מתבשלים, שלגבי דברים כאלו, הכלל הוא שלא חוששים שמה הם מתבשלים בכלי שלישי. רק לגבי כלי שני חוששים את זה, אבל לא בכלי שלישי, כי באופן כללי אין לכלי שלישי שהיד צולדת בו כוח לבשל, כמו שראינו בדברי האדמור הזקן בהלכות פסח, ובמילא צריך ידיעה וראיה ודאית שתוציא את המאכל מהכלל הזה, כדי שנאמר שכלי שלישי יכול לבשל אותו. לכן רק דברים שרואים בוודאות שהם מתבשלים בכלי שלישי, אסור להכניס לכלי שלישי לדעת האחרונים, אבל דברים שלא רואים ולא יודעים בוודאות, מותר להכניס לכלי שלישי. בהמשך השיעור נתעכב על העניין הזה בשיטת אדמור הזקן. אבל ננסה להעמיק יותר קודם כל, להבין יותר את כוח הבישול של כלי שלישי. מהי באמת הסברה של אדמור הזקן ורוב הפוסקים, שלא חוששים שכלי שלישי מבשל כמו כלי שני? בהשקפה ראשונה, הדבר הוא לכאורה תמוע. כי אנחנו הרי מדברים על אותו חום של מים שהיד צולדת בהם. שאם המים החמים הללו שהיד צולדת בהם נמצאים בכלי שני, חוששים שיש להם כוח לבשל את כלל המאכלים חוץ מטבלין ומשקים. אבל אם המים החמים הללו שהיד צולדת בהם נמצאים בכלי שלישי, פתאום מה אומרים? מניחים שאין להם כוח לבשל את שאר המאכלים הללו. ונשאלת השאלה, הרי מה שמבשל זה המים החמים שנמצאים בתוך הכלי. וכיוון שהמים בשני הכלים הם חמים במידה שווה, מה ההיגיון שאם הם נמצאים בכלי שני יש להם כוח לבשל, ואם הם נמצאים בכלי שלישי אין להם כוח לבשל? לכאורה אפשר היה להסביר את העניין. על פי היסוד של טייפס שהבאנו בשיעורים הקודמים,
להסביר את החילוק בין כלי ראשון לכלי שני. למה כלי ראשון שהוסר מן האש והיד צולדת בו מבשל גם טבלין ומשקים, אבל כלי שני שהיד צולדת בו לא יכול לבשל טבלין ומשקים? אז אומר טייספס שהחולשה בכוח הבישול של כלי שני נובעת מהדפנות הקרות של הכלי שני. כלי ראשון עמד בעצמו על האש, הדפנות שלו התחממו בעצמם באש. הדפנות החמות של הכלי ראשון שומרות על החום של המים שבתוכם, והם על כל פנים לא מחלישות את הכוח של המים לבשל את הדבר שהניחו בתוך הכלי ראשון. אבל בכלי שני, שהדפנות לא עמדו על האש, הדפנות הקרות של הכלי שני מחלישות את הכוח של המים לבשל את הדבר שהניחו בתוכם. הסברנו באחד השיעורים הקודמים של המים החמים קשה להתגבר גם על הקור שבא מהדפנות וגם על הקור שבא מהדבר שהכניסו לתוכם, כך שאין להם את הכוח להתעסק בבישול הדבר שהכניסו לתוכם, לפעול בו שינוי, כאשר הם עסוקים כביכול בשמירה על החום של עצמם מהדפנות שמקיפות אותם ומקררות אותם. זה ההסבר של טייספס לחלק בין כלי ראשון לכלי שני, וגם אדמו"ר הזקן בסימן שני יותחי סעיף יוטס מביא את ההסבר הזה של טייספס ומתבסס עליו. אז בהמשך ליסוד הזה של, של טייספס, שהחולשה בכוח הבישול של כלי שני ביחס לכלי ראשון נובעת מהדפנות הקרות של הכלי, אפשר ללכת צעד נוסף ולהסביר על דרך זה גם את החולשה של כוח הבישול של כלי שלישי ביחס לכלי שני. לדעת רוב הפוסקים ואדמו"ר הזקן, שהחולשה של הכלי שלישי נובעת מהדפנות הקרות של הכלי שלישי. הדפנות הקרות של הכלי שלישי נותנות מכת קור נוספת למים החמים שנכנסו לתוכם, אחרי שהמים כבר קיבלו קודם מכת קור מהדפנות של הכלי שני. והדבר גורם של המים החמים שבכלי שלישי נעשה עוד יותר קשה להתעסק עם בישול המאכל שהכניסו לתוכם. כי מכת הקור הנוספת שהמים קיבלו מהדפנות של הכלי שלישי מקשות על המים עוד יותר לשמור על החום של עצמם. וכאשר קשה למים לשמור על החום של עצמם, בוודאי שקשה להם עוד יותר להתעסק בבישול של דבר אחר שהכניסו לתוכם. אם הדפנות הקרות של הכלי שני יקשו על המים לשמור על החום של עצמם, כל שכן שהדפנות הקרות של הכלי שלישי שנותנות למים מכת קור נוספת מקשות על המים לשמור על החום של עצמם. אז במצב כזה שהמים בקושי שומרים על החום של עצמם, נחלש עוד יותר הכוח שלהם להתעסק באותה שעה בבישול של דבר שהכניסו לתוכם. אפשר להביא דוגמה פשוטה לעיקרון הזה. אחד הדרכים שאנחנו לפעמים מקררים כוס תה, היא על ידי שאנחנו מעבירים את התה מכוס לכוס הלוך וחזור, וכל העברה כזאת מקררת את התה עוד יותר. אפילו אם מעבירים את התה הלוך וחזור, מכלי שני לכלי שלישי ובחזרה לכלי שני, כל העברה כזאת מקררת את התה עוד יותר. זה בגלל שהדפנות נותנות מכת קור נוספת לתה כל פעם מחדש. על כל פנים, בזה אפשר להסביר גם את החולשה של כוח הבישול של כלי שלישי על פני כלי שני. בזה אפשר להבין את שיטת רוב הפוסקים ואדמו"ר הזקן, שחולקים על היראים לגבי כלי שלישי וסוברים שאין לכלי שלישי כוח לבשל את שאר המאכלים. אלא שלפי זה צריך להבין לאידך גיסא את שיטת היראים, שכן חושש שכלי שלישי מבשל כמו כלי שני, ולכאורה הרי הדפנות הקרות של הכלי שלישי מקררות עוד יותר את המים החמים ומחלישות עוד יותר את הכוח שלהם להתעסק בבישול המאכל שהכניסו לתוכם. אז למה חוששים שכלי שלישי עדיין מבשל כמו כלי שני? יש דבר נוסף שצריך להבין לפי שיטת היראים. לשיטת היראים יוצא שלכלי שלישי יש כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי שני. כי לגבי עירוי מכלי שני למדנו בשיעורים הקודמים שהוא יכול לבשל רק דברים רכים מאוד, כמו קוליאס ההיספנין או ההרינג. הוא יכול גם להכין קווקר לאכילה, להפוך אותו להיות ראוי לאכילה, וחייבים על זה מדין בישול.
אבל את כל שאר המאכלים, עירוי מקלישני לא יכול לבשל, ומותר להראות מקלישני על כלל המאכלים, חוץ מעל הדברים הרכים שהזכרנו ואלה שדומים להם. אבל לגבי כלי שלישי סובר העיריים, שחוששים שהוא יכול לבשל גם את שאר המאכלים כמו קלישני, ולכאורה קשה. הרי המרחק בין הכלי שלישי לכלי ראשון שעמד על האש, שהוא מקור החום, הוא גדול יותר מהמרחק בין עירוי מכלי שני לכלי ראשון שעמד על האש. אז איך יש לכלי שלישי כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי שני? את השאלה השנייה אפשר להסביר בהקדים שבאמת רואים חולשה דומה גם לגבי הדין של כלי שני מול עירוי מכלי ראשון. לכלי שני יש כוח בישול חזק יותר במידה מסוימת מעירוי מכלי ראשון. כי הרי עירוי מכלי ראשון יכול לבשל רק שיעור של כדי קליפה מהמאכל. לעומת כלי שני שהוא מבשל את כל המאכל, גם את החלק הפנימי שלו. זה שבאמת כלי שני מבשל יותר מעירוי מכלי ראשון, הסיבה לזה היא כי בעירוי הבישול נעשה על ידי שהמים החמים מכים על המאכל מבחוץ, אבל בכלי שני הבישול נעשה על ידי שהמאכל שורה בתוך המים החמים. לשריה בתוך מים חמים יש כוח בישול יותר חזק מלהקעה מבחוץ של מים חמים כמו בעירוי. אז אפשר לומר שעל דרך זה סובר העיריים גם בענייננו. זה שכוח הבישול של כלי שלישי יותר חזק מכוח הבישול של עירוי מכלי שני, זה בגלל שעירוי מכלי שני מבשל על ידי הקעה של המאכל מבחוץ. לכן יש לו כוח לבשל רק דברים רכים, מאוד וכולי. אבל כלי שלישי שהוא מבשל על ידי שהמאכל שורה בתוך המים החמים, יש לו כוח בישול חזק יותר והוא יכול לבשל את כלל המאכלים כמו כלי שני. הסבר נוסף לשאלה השנייה ששאלנו בדעת העיריים, איך יכול להיות שיהיה לכלי שלישי כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי שני, אפשר להסביר על פי כלל נוסף בהלכות בישול. יש כלל שנקרא תתוי גובר, התחתון גובר על העליון. לפי הכלל הזה שתתוי גובר, אפשר להסביר קודם כל למה לכלי שני יש כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי ראשון, כפי שאמרנו קודם, שכלי שני מבשל את כל המאכל, גם את החלק הפנימי שלו, אבל עירוי מכלי ראשון יכול לבשל רק כדי קליפה. למה? אפשר לומר שזה גם בגלל הכלל הזה שתתוי גובר, שהתחתון גובר על העליון. בכלי שני, המים החמים נמצאים למטה, והמאכל הקר נמצא למעלה על גבי המים החמים. אז הכוח של המים החמים שתחת המאכל גובר על הקור של המאכל שנמצא עליהם, ויש למים החמים כוח לבשל את המאכל. כי תתוי גובר, התחתון גובר, התחתון הוא חם בכלי שני. המים החמים נמצאים למטה, המאכל הוא קר, הוא נמצא למעלה. אז התחתון גובר, אבל בעירוי מכלי ראשון, שהמאכל הקר נמצא למטה, והמים החמים באים מלמעלה, ומערים את המים החמים על גבי דבר קר, אתה תתוי גובר, התחתון גובר על העליון, המאכל הקר שלמטה מקרר את המים החמים שנשפחים עליו, ומחליש את כוח הבישול שלהם. לכן עירוי מכלי ראשון מבשל רק ידי קליפה. בזה אפשר לתרץ, גם בענייננו, לדעת העיריים, איך יכול להיות שלכלי שלישי יהיה כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי שני? אפשר לומר שהדבר נובע מהכלל של תתוי גובר. התחתון גובר על העליון, לכן לכלי שלישי שהמאכל נמצא על גבי המים החמים, והמים החמים נמצאים למטה, יש לו כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי שני. לכן העיריים סובר שחוששים שכלי שלישי שהיד צולדת בו מבשל את כלל המאכלים חוץ מטבלין ומשקים כמו כלי שני, למרות שעירוי מכלי שני מבשל רק דברים רכים במיוחד. אז לסיכום, כעת מובן איך ייתכן שלדעת העיריים לכלי שלישי יש כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי שני, שהדבר נובע משתי סיבות. או בגלל שבכלי שלישי המאכל שורה בתוך המים החמים, לעומת עירוי שהמים החמים רק מקים על גבי המאכל מבחוץ,
או בגלל הכלל שתתוי גובר, כמו שאמרנו. בהמשך לזה, נתייחס גם לשאלה הראשונה ששאלנו בדעת היראים, למה אסור להכניס לכלי שלישי את כל מה שאסור להכניס לכלי שני? הרי המים שבכלי שלישי קיבלו מכת קור נוספת מהדפנות הקרות של הכלי שלישי, אז הכוח שלהם נחלש. אז ייתכן לומר בהמשך למה שלמדנו, שהסיבה להחמיר בכלי שלישי לדעת היראים, היא בהמשך למה שלמדנו כעת. אמנם נכון שהמים שבכלי שלישי קיבלו מכת קור נוספת מהדפנות של הכלי שלישי. אבל היות שהמים שבכלי שלישי עדיין חמים בשיעור יד סולדת בהם, והיות שהמאכל שורה בתוך המים החמים, שיש לזה כוח בישול משמעותי, והיות שהמים החמים נמצאים למטה ותתוי גובר, לכן כל עוד היד סולדת במים, חוששים שעדיין יש להם כוח בישול משמעותי, למרות מקר תקור הנוספת והחולשה הנוספת שהמים קיבלו מהדפנות של הכלי שלישי. אלא שלפי זה צריך להבין לאידך גיסא את הסברה של אדמו"ר הזקן והפוסקים האחרים, שההנחה הבסיסית היא שכלי שלישי לא מבשל. למה? ועוד, לכאורה, ונאמר את זה בזהירות, מזה שלגבי עירוי מכלי שני, אדמו"ר הזקן מזהיר בפירוש, שלא להראות מכלי שני על קוליאס ההספנין, ולא להראות מכלי שני על דברים מסוימים שגם עירוי יכול על כל פנים להכשיר אותם לאכילה, כמו שאמרנו, הקווקר וכדומה. ואדמו"ר הזקן לא מזהיר את האזהרות הללו לגבי כלי שלישי, שלא להכניס לכלי שלישי את קוליאס ההספנין וכולי. ועד הרבה בהלכות פסח, אדמו"ר הזקן כותב באופן סתמי שכלי שלישי אינו מבשל, כמו שהבאנו קודם. והוא לא כותב שום הסתייגות בעניין הזה, שכלי שלישי יכול לבשל לפחות דברים מסוימים, דברים רכים כמו קוליאס ההספנין. משמע מזה בפשטות, שלדעת אדמו"ר הזקן ההנחה היא שכלי שלישי לא מבשל בכלל. אפילו לא דברים רכים כמו קוליאס ההספנין. מסתימת דברי אדמו"ר הזקן יוצא שכוח הבישול של כלי שלישי חלש יותר מכוח הבישול של עירוי מכלי שני. כי עירוי מכלי שני מבשל דברים רכים כמו קוליאס ההספנין, אבל כלי שלישי לא יכול לבשל אפילו את זה. ולכאורה קשה, היות שהמים שבכלי שלישי יד סולדת בהם, היה צריך להיות שלכלי שלישי שהמאכל שורה בתוך המים יהיה כוח בישול יותר חזק מעירוי מכלי שני, שהמים רק מכים על המאכל מבחוץ, וגם היות שתתוי גובר, היה צריך להיות שלכלי שלישי שהמאכל הקר נמצא למעלה והמים החמים למטה, יהיה כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי שני, שהמים החמים באים מלמעלה. אז למה האדמו"ר הזקן מניח שכלי שלישי אינו מבשל, ואין לכלי שלישי כוח בישול אפילו כמו של עירוי מכלי שני? לכאורה דוחק לומר שהחולשה של כלי שלישי נובעת רק כולה מיוסדת על, על המכת הקור שהמים קיבלו מהדפנות הקרות של כלי שלישי. הרי סוף סוף מדובר במים שעדיין יד סולדת בהם, וגם תתוי גובר, וגם המאכל שורה בתוך המים החמים וכולי. אז לגבי הכלל של תתוי גובר אפשר להסביר שהאמת היא שבדברי אדמו"ר הזקן יוצא שהוא בכלל לא מקבל את הכלל של תתוי גובר לגבי מים שמחממים אוכל. אדמו"ר הזקן מקבל את הכלל של תתוי גובר רק לגבי עירוי של מים על מים. כי אדמו"ר הזקן בסימן שני י"ח סעיף חוף כותב לגבי מקרה שאדם רוצה לחמם אמבטיה שיש בה מים קרים, על ידי שהוא יעביר לתוכה מים רותחים מאמבטיה אחרת. כותב אדמו"ר הזקן שמותר להראות מים רותחים מאמבטיה אחת, אפילו אם היא מוגדרת כלי ראשון, לתוך אמבטיה אחרת שיש בה מים קרים. כי לא אמרו שעירוי מכלי ראשון מבשל, אלא במערי חמין על גבי תבלין וכיוצא בזה, שאין החמין מתערבין ממש בתוכם, אלא מקים עליהם בקילוחם ומבשלים.
אבל מים במים שמתערבים ממש, אין כוח בקילוח לבשל מים התחתונים, אלא התחתונים גוברים ומצננים את העליונים. זאת אומרת, אדמור הזה כן סובר שהכלל של תתואי גובר, שהתחתון גובר על העליון, מותנה בזה שהעליון והתחתון גם מתערבבים ביניהם היטב. זאת אומרת שלדעת אדמור הזקן לא מספיק זה שהחם נמצא למטה והקר נמצא למעלה, כדי שהדבר החם, כדי שהדבר הקר יתגבר על הדבר החם. הכלל של תתואי גובר מותנה בתנאי יסודי, שהדבר הקר והדבר החם יתערבבו ביניהם היטב, ורק אז תתואי גובר. אבל אם הקר והחם לא מתערבבים ביניהם היטב, לא קיים הכלל של תתואי גובר. ואם החם נמצא למטה, החם לא יצליח לבשל את הדבר הקר, למרות שהחם נמצא למטה. זה מה שאומר אדמור הזקן בסעיף שקראנו, שרק לגבי עירוי של מים חמים, שהמים העליונים מתערבבים היטב במים התחתוניים, יש את הכלל של תתואי גובר, ובמקרה של אמבטיה שאדמור הזקן מדבר עליו, המים הקרים שלמטה, מקררים את המים הרותחים שנשפכו עליהם והתערבבו בתוכם. ואין בכוח המים החמים שבאים מלמעלה לבשל את המים הקרים שלמטה. לכן מותר לחמם את האמבטיה הקרה על ידי שישפכו עליה מים רותחים. אבל בעירוי של מים חמים על אוכל, אומר אדמור הזקן בסעיף שקראנו, שכיוון שהמים החמים מכים על התבלין אבל הם לא מתערבבים בו, לכן, למרות שהאוכל שלמטה הוא קר, לא אומרים את הכלל של תתואי גובר. והעירוי של המים החמים שבא מלמעלה כן יכול לבשל את התבלין, על כל פנים כדי קליפה. על כל פנים, לשיטת אדמור הזקן הזאת לגבי הכלל של תתואי גובר, כבר לא קשה מהכלל של תתואי גובר על שיטת אדמור הזקן בענייננו, למה לכלי שלישי יש פחות כוח בישול מעירוי מכלי שני? הרי בכלי שלישי המים החמים נמצאים למטה. לעומת עירוי מכלי שני שהמאכל הקר נמצא למטה. וכיוון שתתואי גובר היה צריך להיות שבכלי שלישי יהיה כוח בישול יותר חזק מעירוי מכלי שני. זה לא קשה. ההסבר בזה הוא שלדעת אדמור הזקן בכלל לא אומרים את הכלל של תתואי גובר לגבי אוכל שמכניסים לתוך מים, אלא רק לגבי מים או משקה אחר ששמים בתוך מים, כי אוכל לא מתערבב בתוך המים, ובמילא הכלל של תתואי גובר בכלל לא, בכלל לא רלוונטי בענייננו. אבל זה לגבי הכלל של תתואי גובר. אבל ההסבר הזה בדעת אדמור הזקן עדיין לא מספיק בענייננו לגבי כלי שלישי. כי אמנם לדעתו אין באוכל את הכלל של תתואי גובר, אבל עדיין יש את הסברה הראשונה שאמרנו, שלשריה של אוכל בתוך מים יש כוח לבשל את האוכל יותר מעירוי של מים חמים שרק מקים על האוכל מבחוץ. והרי לדעת אדמור הזקן שלא סובר את הכלל של תתואי גובר באוכל ומים, הסיבה שלכלי שני יש כוח בישול חזק יותר מעירוי מכלי ראשון, שעירוי מכלי ראשון מבשל רק כדי קליפה, אבל לגבי כלי שני יש צד לומר שיש לו כוח בישול והוא מבשל את כל המאכל, מוכרחים לומר שזה בגלל הסברה הזאת גופה. שבעירוי מכלי שני המים רק מקים על האוכל מבחוץ, אבל בכלי שני האוכל שורה בתוך המים. אז אם כך לכאורה היה צריך להיות על דרך זה גם בענייננו, שלכלי שלישי יהיה כוח בישול יותר חזק מעירוי מכלי שני, כמו שסובר היראים, כי עירוי מכלי שני רק מכה על המאכל מבחוץ, אבל בכלי שלישי המאכל שורה בתוך המים החמים. אז חוזרת השאלה, מה הסברה של אדמור הזה כן? שהיחס בין עירוי מכלי שני לכלי שלישי שונה מהיחס בין עירוי מכלי ראשון לכלי שני, ולכלי שלישי יש פחות כוח בישול מעירוי מכלי שני. כדי להבין את זה, נקדים שאלה נוספת בשיטת אדמור הזקן לגבי כלי שלישי. דברי אדמור הזקן בהלכות פסח שקראנו קודם, שכלי שלישי לא מבשל, אדמור הזקן כותב שם בפירוש שהוא מדבר על חום שיד סולדת בו. שבחום של יד סולדת כלי שלישי ורביעי לא מבשלים. אבל לגבי כלי שלישי רותח, אדמור הזקן לא כותב בהלכות פסח שכלי שלישי לא מבשל. יבוא מישהו ויאמר שלדעת אדמור הזקן באמת כלי שלישי רותח כן יכול לבשל. ורק אם הוא חם בשיעור יד סולדת
אז הוא לא יכול לבשל. היה אפשר לומר יותר מזה אפילו, שכלי שלישי רותח יכול לבשל אפילו טבלין ומשקים, כמו שכלי שני רותח יכול לבשל טבלין ומשקים. כי מה שמבשל זה לא הכלי אלא המים, ובמילא אם המים רותחים, רותחים ממש, הם יוכלו לבשל גם בכלי שלישי כמו כלי שני, כמו שהם יכולים לבשל טבלין ומשקים בכלי שני. הבעיה היא שבדברי אדמו"ר הזקן אין שום רמז לזה. רק לגבי כלי שני, כותב אדמו"ר הזקן, בסימן שני יודחי סעיף חוף, לגבי אמבטיה, שאם יש בה מים רותחים, הם יכולים לבשל אפילו משקים. ולכן אמבטיה של מרחץ, כותב אדמו"ר הזקן, אם יש בה, אם היא מלאה מים חמים, אף על פי שהיא כלי שני, אסור להראות לתוכה מים צוננים, שכיוון שהחמים שבה הם לרחיצה, מן הסתם הם חמים מאוד, ואז המים הקרים מתבשלים בתוך המים החמים שהם מתערבבים בהם. זה כותב אדמו"ר הזקן לגבי אמבטיה, הוא מדגיש שהאמבטיה היא כלי שני, אבל לגבי כלי שלישי, אדמו"ר הזקן לא כותב בשום מקום שכלי שלישי רותח יכול לבשל. מסתימת הדברים של אדמו"ר הזקן, שהוא מדגיש שמדובר על אמבטיה שהיא כלי שני, ואדמו"ר הזקן גם לא ראה צורך בשום מקום להזהיר מבישול בכלי שלישי, על כל פנים כשהוא רותח. לכאורה משמע מזה שלדעת אדמו"ר הזקן גם כלי שלישי רותח לא מבשל. ונשאלת השאלה מה הסיבה וההיגיון בזה. מוכרחים לומר שיש כאן איזשהו חיסרון מהותי בכלי שלישי, שלכן אין בו דיני בישול. אז כדי לתרץ את השאלות הללו, ייתכן לומר דבר חדש בהגדרה של כלי שלישי. החיסרון היסודי של כלי שלישי הוא באמת לא כפי שלומדים בפשטות, שלכלי שלישי יש פשוט פחות כוח לבשל במציאות. וכמו שהסברנו קודם, שהדפנות הקרות של הכלי שלישי נותנות למים מכת קור נוספת, אחרי שהם קיבלו מכת קור מהכלי שני, וזה מחליש את הכוח שלהם לבשל. לא, לא זה העניין. הסיבה הזאת יכולה להתקבל לכל היותר כאשר המים שבכלי שלישי חמים רק בשיעור יד צולדת, אבל כאשר המים שבכלי שלישי רותחים מאוד, מסתבר מאוד לומר שהמים הרותחים יכולים להתגבר על מכת הקור שבאה מהדפנות של הכלי שלישי, על דרך שהן מתגברות על מכת הקור שבאה מהכלי שני. כמו שאדמו"ר הזקן כותב לגבי אמבטיה שהיא כלי שני, שהיא יכולה, שכלי שני רותח יכול לבשל אפילו משקים. אבל דרך זה היה צריך להיות גם לגבי כלי שלישי, שכאשר המים שבתוכו רותחים, יהיה להם כוח להתגבר על הדפנות הקרות. על כל פנים היה צריך להיות חשש וספק שמה, כלי שלישי רותח יכול לבשל את שאר המאכלים. אז לא ייתכן, איך אדמו"ר הזקן כותב, שיש הנחה וכלל שכלי שלישי אינו מבשל. ולא חוששים, לא חוששים לדברי היראים, אפילו במקרה שהוא רותח. אלא נראה באמת לומר דבר חדש, שעיקר החיסרון של כלי שלישי נובע מעניין אחר לגמרי, כי אין דרך בישול בכלי שלישי. נסביר את הדברים. לגבי כלי שני, המציאות היא שדרך להכין אוכל במטבח בכלי שני. כלי שני הוא אמצעי מצוי מאוד להכין בו אוכל, ומייסים בכל יום שההכנה של מאכלים שונים במטבח נעשית דווקא בכלי שני ולא בכלי ראשון. למשל, הדרך שבה מכינים קוסקוס או בורגול או כינואה או כל מיני מאכלים נוספים מהמשפחה הזאת, היא לא על ידי שמכניסים את המאכלים הללו לכלי ראשון שעומד על האש, וגם הרבה פעמים לא על ידי שמכניסים אותם לכלי ראשון שהוסר מן האש. דרך ההכנה של המאכלים הללו נעשית בכלי שני. שופכים מים רותחים מהקומקום החשמלי או מהמיחם לתוך קערה, ושמים את הקוסקוס או את הבורגול וכדומה בתוך המים החמים שבקערה, והשריה שלהם בתוך המים החמים שבקערה, שהיא כלי שני, מבשלת אותם ומכינה אותם לאכילה. גם החמצה של ירקות שונים נעשית בכלי שני. מרתיחים חומץ עם מים ומלח ותבלינים,
מעבירים את התערובת הזאת לסיר או לקערה, ושמים את הירקות שרוצים להחמיץ בקערה הזאת שהיא כלי שני, הם שורים בתוך התערובת הזאת, וכך מחמיצים את הירקות הללו. הדוגמה הכי פשוטה לכלי שני בבית עם תינוקות, אם היא הכנה של דייסה לתינוקות. הכנה של מטרנה או של אורז תחון וכולו וכולו, נעשה תמיד בכלי שני. שופכים מים מהקומקום החשמלי או מהמיחם לבקבוק של התינוק, ואז שמים בבקבוק את הדייסות. יוצא שכלי שני משמש דרך רגילה ביותר להכין בו מאכלים במטבח מדי יום ביומו. ובחלק מהמאכלים הללו, הכלי שני שיד צולדת בו גם פועל בישול ממש במאכל. ובוודאי שאם הכלי שני רותח, הוא בוודאי פועל בישול במאכלים הללו. לעומת זה, כלי שלישי לא משמש אף פעם אמצעי להכנת אוכל במטבח. אין דרך להכין אוכל במטבח וכלי שלישי. ביום חול, אנחנו אף פעם לא מעבירים מים מכלי ראשון לכלי שני, ומכלי שני לכלי שלישי, כדי להכין אוכל כלשהו בכלי השלישי דווקא. כלי שלישי הוא מושג שהמציאו אותו בהלכות בישול בשבת. הוא לא אמצעי להכנת אוכל במטבח ביום חול. לפי זה אפשר לומר שכיוון שאין דרך בישול בכלי שלישי, לכן גם אם אדם לקח מאכל מסוים שדורש בישול ממשי, ואדם שם אותו בכלי שלישי רותח, והכלי שלישי בישל את הדבר הזה, הוא לא יתחייב על זה מדין בישול, כי אין דרך לבשל בכלי שלישי. את היסוד הזה, שיש חיוב בישול, רק כאשר דרך בישול בכך, למדנו כבר בשיעור הראשון בהלכות בישול, לגבי בישול בחמה, בישול בשמש. הדין הוא שמותר בשבת לבשל בחמה בישול גמור, מותר לשים ביצה רכה בתוך מחוות, לשים אותה בשבת מול השמש החזקה במדבר, למרות שהשמש החזקה תעשה מהביצה חביתה ממש. זה מותר, כי אין דרך בישול בחמו, כותב אדמור הזקן בסימן שין י"ח, סעיף זין. על דרך זה אפשר לומר גם בענייננו לגבי כלי שלישי, שזה שכלי שלישי אין מבשל, ואפילו כאשר יש בו מים רותחים, אין הכוונה שלכלי שלישי אין כוח לבשל במציאות. הכוונה היא שאין חיוב על בישול בשבת בכלי שלישי, גם אם נפעל בישול בדבר. וזה בגלל שאין דרך בישול בכלי שלישי. כמו שאמרנו, שאין דרך לבשל או להכין אוכל במטבח בכלי שלישי. אלא, שכאן אפשר ללכת צעד נוסף. הבאנו קודם את דברי הפוסקים האחרונים, שאסור בשבת להכין קווקר או מאכלים קלים אחרים, אפילו בכלי שלישי. אדמור הזקן לא כותב שאסור להכין מאכלים כלשהם בכלי שלישי. אדמור הזקן מדבר לכל היותר על עירוי מכלי שני, על מאכלים שנעשים ראויים לאכילה על ידי העירוי, שאסור להראות עליהם ולהכשיר אותם לאכילה בעירוי מכלי שני. אדמור הזקן לא כותב שאסור להכשיר מאכלים כלשהם לאכילה על ידי שריה בכלי שלישי. וכמו שציינו קודם, שכל המושג של כלי שלישי לא מוזכר בשולחן ערוך אדמור הזקן בהלכות בישול בשבת, וגם בהלכות פסח, שאדמור הזקן כבר כן מזכיר כלי שלישי, הוא כותב באופן ברור שכלי שלישי אין מבשל. אבל, למרות זה, עדיין ייתכן לומר שגם לפי היסוד שאמרנו בדעת אדמור הזקן, שההיתר לשים מאכלים שונים בכלי שלישי, ואפילו אם הוא רותח, זה בגלל שאין דרך בישול בכלי שלישי. ולכן אפילו אם הכלי שלישי מבשל את המאכלים הללו, בכל זאת מותר לשים אותם בכלי שלישי. עדיין ייתכן לומר שגם לפי היסוד הזה בדעת אדמור הזקן, בכל זאת יהיה אסור להכין בכלי שלישי קווקר או מנה חמה, או מאכלים אחרים שלא דורשים בישול ממש או שריה משמעותית במים רותחיים, ומספיקה להם שריה מסוימת במים חמים שהיד צולדת בהם כדי להכין אותם לאכילה, שאותם יהיה אסור להכין בכלי שלישי גם לדעת אדמור הזקן. נסביר את הדברים. לגבי דברים שסתם שריה במים חמים כבר מתקנת אותם לאכילה, ולא צריך בהם בישול ממשי, או אפילו שריה ממשית במים חמים ממש לא צריך בהם,
אין לאדם חילוק עקרוני באיזה כלי הוא ישרה אותם, בכלי שני או שלישי או רביעי. ולכן, על כל פנים בעת הצורך, כאשר אדם למשל יהיה בדרך, ולא יהיה לו כלי ראשון או שני כדי להכשיר לאכילה את הקווקי רואה את המנה החמה למשל, ויהיה לו תרמוס עם מים חמים, הוא בהחלט ישרה את הדברים הללו במים החמים שהוא יעביר מהתרמוס, התרמוס הוא כלי שני. הוא ייקח מים מהתרמוס שהוא כלי שני, הוא יעביר אותם לכלי אחר שהוא כבר כלי שלישי, והוא יכין את הקווקר לאכילה בכלי שלישי הזה. כי גם שריה קלה בכלי שלישי מספיקה כדי להכין קווקר או מנה חמה לאכילה. יותר מזה, אדם שיוצא לדרך מתכנן כך לפעמים מלכתחילה, שהוא ייקח תרמוס והוא ישפוך את המים החמים על המנה החמה או על הקווקר, וכך יהיה לו אוכל בדרך. כי במאכלים הרכים הללו העיקר שתהיה שריה במים חמים, ולא משנה באיזה כלי זה נעשה, כי במאכלים הללו לא נדרשת אפילו שריה משמעותית במים רותחים, כמו שנדרש בקוסקוס או בבורגול וכדומה, כדי להכשיר אותם לאכילה. לכן אדם יכול בעת הצורך להכשיר לאכילה את הקווקר או המנה החמה גם בכלי שלישי. ולכן, לגבי הדברים הללו, כמו קווקר או מנה חמה, שמספיקה שריה לא קלה, לא משמעותית, במים חמים כדי להכשיר אותם לאכילה, והם לא זקוקים לבישול ואפילו לא לשריה משמעותית במים רותחים, נחשב שדרך בישול גם בכלי שלישי, כי על כל פנים בעת הצורך, כמו בייצא לדרך, אדם משתמש גם בכלי שלישי כדי להכשיר אותם לאכילה. רק לגבי מאכלים שזקוקים לבישול ממשי, או על כל פנים לשריה משמעותית במים רותחים כדי להכין אותם לאכילה, כמו הקוסקוס או הבורגול וכדומה, אין דרך בישול כלל לבשל אותם במים רותחים בכלי שלישי. אדם לא לוקח קוסקוס לבשל אותו בכלי שלישי על ידי מים שהוא ייקח מהתרמוס, הוא לא עושה את זה גם בדרך. לכן לגבי הדברים הללו נחשב שאין דרך בישול בכלי שלישי ומותר לשים אותם בכלי שלישי. נחדד את הדברים. לגבי כלי שני הדין הוא שחייבים מדין בישול על כל מאכל שהכניסו לכלי שני חוץ מטבלין או משקים. אם הכניסו חתיכת בשר קרה ולחה לכלי שני, חייבים על זה מדין בישול. ונשאלת השאלה, הרי במקרה שהמאכל זקוק לבישול ממש, אין דרך לבשל במטבח בכלי שני, אלא כאשר זקוקים לבישול ממש, כמו למשל חתיכת בשר, הדרך היא לבשל בכלי ראשון על גבי האש. אז למה מחייבים מדין בישול על בישול בכלי שני של דבר שזקוק לבישול ממש? הרי אין דרך לבשל בישול ממש בכלי שני. מילא לגבי הכנת אוכל כזה שמספיקה לו שריה במים רותחים, כדי שהוא יהיה ראוי לאכילה, מובן שאפשר לחייב מדין בישול גם כאשר השריה נעשית בכלי שני, כי כך היא הדרך מדי יום ביומו להכין אוכל כזה שמשרים אותו בכלי שני. כמו שאמרנו, כך מכינים את הבורגול או את הקוסקוס או את וכולי. מכינים אותם על ידי שריה בכלי שני ולא בכלי ראשון. לכן אפשר לחייב מדין בישול על הכנת אוכל כזה על ידי שריה בכלי שני. אבל לגבי כל מאכל אחר, שבדרך כלל לא מכינים אותו על ידי שריה במים חמים אלא על ידי בישול ממש, כמו למשל בישול, אפילו חימום של חתיכת בשר או תפוח אדמה, הדרך היא שבישול ממש של דברים כאלה, אדם עושה, בישול או חימום של דברים כאלה, אדם עושה בכלי ראשון שהוא שם מנועה, בכלי ראשון על גבי האש, ובוודאי לא בכלי שני. אז למה באמת מחייבים מדין בישול כאשר מכניסים חתיכת עוף או בשר לכלי שני? הרי אין דרך לבשל או לחמם את הבשר והעוף בכלי שני, אלא רק בכלי ראשון. אז ההסבר בזה הוא כך. היות שבאופן כללי, הכנת אוכל על ידי שריה במים חמים בכלי שני היא דרך רגילה במטבח מדי יום, כמו שראינו בדוגמאות שהבאנו, והיות שבחלק מהדוגמאות המים החמים שבכלי שני גם פועלים בישול ממש בדבר, במילא לא יורדים לפרטי המאכלים אם מדובר במאכל מסוים שדרך לבשל או לחמם או להכין אותו באופן ספציפי בכלי שני, או שמדובר במאכל כזה שדרך לחמם אותו או לבשל אותו דווקא בכלי ראשון.
בכל אופן אסור להכניס אותו לכלי שני, כי דרך בישול בכלי שני. היות שכלי שני משמש באופן רגיל גם לבישול מאכלים מסוימים, במילא נחשב שדרך בישול בכלי שני, ואחרי שדרך בישול בכלי שני, כבר אסור בדרך ממילא לבשל בכלי שני שום דבר, גם מאכלים כמו בשר או תפוח אדמה, שמבשלים אותם בדרך כלל בכלי ראשון. אסור גם לתקן שום דבר לאכילה בכלי שני, כי גם תיקון דבר לאכילה על ידי שריה במים חמים אסורה מדין בישול בשבת, כמו שכותב אדמו"ר הזקן בסימן שני י"ח סעיף י"א, ושריה של אוכל בכלי שני כדי להכשיר אותו לאכילה זה דבר רגיל במטבח מדי יום ביומו. מה שאין כן לגבי כלי שלישי, היות שאין דרך לבשל שום דבר בכלי שלישי, אפילו אם הכלי שלישי רותח, ואפילו הכנה של אוכל שמספיקה לו שריה במים חמים לא נעשית בדרך כלל בכלי שלישי, אלא רק בעת הצורך ובמקרים חריגים כמו ביציאה לדרך, מכינים מאכלים קלים על ידי שריה בכלי שלישי, כמו שאמרנו לגבי קוואקי רומנה חמה. לכן שייך להתחייב מדין בישול בכלי שלישי רק על שריה של המאכלים המסוימים הללו ששורים אותם בפועל בכלי שלישי, על כל פנים בעת הצורך כמו ביצל הדרך. אבל על הכנסה לכלי שלישי של מאכלים שלא מכינים אותם בכלי שלישי לא יתחייבו מדין בישול, אפילו אם נפעל בהם בישול על ידי כלי שלישי רותח. לפי זה יהיה מותר להכניס למשל בשר לח וקר לכלי שלישי רותח, ויהיה מותר לשים בורגול או קוסקוס בכלי שלישי רותח, כי את הדברים הללו אין דרך לבשל או לחמם או להכין בכלי שלישי, אפילו בעת הצורך. בסוגריים נציין שמותר להכין קפה או דייסה לתינוקות בכלי שלישי, למרות שבעת הצורך כמו ביציאה לדרך מכינים אותם בכלי שלישי על ידי ששופכים עליהם מים מטרמוס. אבל זה אבל זה בגלל שקפה ודייסה לתינוקות מותר להכין אפילו בעירוי מכלי שני ולא רק בכלי שלישי, ואת הנקודה הזאת הסברנו בהרחבה בסוף השיעור הקודם בדין עירוי מכלי שני. אחרי כל זה נמצאת נפקימינה מעניינת לדינה בין העיריים לבין אדמור הזקן. האם כאשר מכינים אוכל כלשהו במים חמים עדיף לעשות את זה בעירוי מכלי שני או שעדיף לעשות את זה בכלי שלישי? שהרי למדנו שעירוי מכלי שני יכול לבשל רק דברים רכים מאוד כמו קוליאס ההיספנין או ההרינג, הוא גם יכול להכשיר לאכילה קוואקר וכולי, אבל את כלל המאכלים שזקוקים לבישול והם לא רכים מאוד, עירוי מכלי שני לא יכול לבשל. אבל לגבי כלי שלישי, לדעת היראים, חוששים שהוא יכול לבשל כל דבר חוץ מטבלין ומשקים, כמו כלי שני. ואם כך יוצא שלדעת היראים, אם אדם רוצה לחמם או להכין בשבת אוכל כלשהו, שהוא לא רך מאוד כמו קוליאס ההיספנין או הקוואקר, הוא צריך לעשות את זה בעירוי מכלי שני דווקא, ולא על ידי הכנסה לכלי שלישי, כי לדעת היראים, מה שאסור להכניס לכלי שני, אסור להכניס גם לכלי שלישי, כי חוששים שהוא מבשל. אבל לשיטת אדמו"ר הזקן ורוב הפוסקים שלא חוששים שכלי שלישי מבשל כמו כלי שני, ואדרבה בכלי שלישי למדנו בדברי אדמו"ר הזקן את שיש כלל שאין דרך בישול בכלי שלישי, יוצא שאין עדיפות בעירוי מכלי שני על פני כלי שלישי, ואדרבה יש עדיפות בכלי שלישי על פני עירוי מכלי שני, כי ההיתר של כלי שלישי מבוסס על זה שלא שייך לחייב בו משום מלאכס בישול, גם אם נעשה בו בישול בפועל, כי אין דרך בישול בכלי שלישי כמו שאמרנו. רק דברים רכים במיוחד, שבעת הצורך אדם מכשיר אותם לאכילה גם בכלי שלישי, כמו שאמרנו קודם לגבי מנה חמה, אותם אסור להכניס לכלי שלישי כמו שאמרנו.